go. במהלך עבודות חיסוף פה של הציר, מצאנו פיר של, של מנהרה, בעומק של משהו כמו 8 מטר, 7-8 מטר. המנהרות האלה נחפרות מתחת לגבול הבינלאומי, בין מצרים לרפיח, ממש פה מרחק של 30 מטר. בדרך כלל המנהרות האלה משמשות גם להברחות אמל"ח, גם להברחות סמים, גם למפגעים. אירועים נוספים שהיו היום קצת יותר צפונית מפה. במרחב קיר השיגומים היה מטען שהופעל על פתיחת ציר, הופעל לעבר D9 ולא היו נפגעים. גם באירוע במורג לפני כמה שעות, עם הפגיעה של הצלף באזרח. וזהו, צריך להמשיך להיות ערניים פה.